אנחנו מחדשים ואתם מרוויחים, כדאי לכם להקשיב לזה. החנות משתדרגת ואתם לוקחים בהנחות. למשל, שימו לב למקרר המדהים הזה, זכוכית לבנה 4 דלתות מפואר רק ב-2,590 שקלים. המקרר הבא של חברת אייר 4 דלתות גוון זכוכית שחורה מפואר איכותי רק ב-2,690 שקלים. תנור מפואר של חברת מידר במקום 2,000 שקלים רק ב-1,290 שקלים. המקרר המדהים הזה ענק גדול 460 ליטרים 2,290 שקלים. התנור הזה 1,290 שקלים. תנור של חברת סאוטר במקום 2,000 שקלים 1,290 שקלים. התנור הבא של באוקנכט במקום 2,600 שקלים 1,590 שקלים. מדיח של חברת באוקנכט מפואר עם הסלסלה העליונה עולה 2,900 שקלים רק ב-1,990 שקלים. המדיח הזה של חברת מידר מפואר איכותי גוון אירוסטה גם עם הסלסלה העליונה של הסכו"ם רק ב-1,290 שקלים. המקרר הבא של חברת TCL, שימו לב, ענק, גדול. המקרר הזה 4 דלתות גוון אירוסטה ננו במקום 7,000 שקלים רק ב-4,190 שקלים. מקרר 1.20 מטר גוון זכוכית של חברת דלונג'י במקום 10,000 שקלים 5,690 שקלים.